שימי. ציון, מה קורה? מה איתך? סבבה. עסק. וואי, מה וואי? לא יוצא לי האצבע. וואלה? באמא שלי. אתה מושך חזק? לא, אני מושך חלש. אז תמשוך חזק, רק חזק. זה מה שאני עושה. אוח! רוצה שאני אעזור לך? כן. וואלה, נתפס חזק בוואקום. מה אני אעשה? מאיפה שאני אדע? אני מתחתן עוד שבוע, ומה יהיה? אל תדאג, שימי, אל תדאג. עד החתונה זה יעבור. איך יעבור, ציון? איך? אולי אם נכניס לחץ בצד הזה של האף, זה ידחוף החוצה את האצבע מהצד הזה של האף. וואלה. זהו, שימי, זה בפנים. איזה לחץ נשים פה? לא כתוב? כתוב רק גלגלי. שים. אני שם 30. זה באחוזים? אחוזים של מה? לא יודע. גם לא יודע. אז שים יותר. שים 50, שיהיה 50-50. טוב. אני לוחץ. לחץ. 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 שימי, אפשר חתימה? עבד לי כוכב וקר בחדר חולה עליך, אני אוהב יותר את אביבה. באופן הקירות נכון של צלעיות. תענוג, יא אללה, איזה יופי. מה יש לך בעיניים? אולי תדלק שם כחול.